שלום, חברים. אני פה במשחקים. משחקים רובלוקס ודברים חדשים. קוראים למשחק Escape the Dead Orbit. יואו, מי זה? בן שירי, אני רואה את חבר שלי. לא, אני אסיים את זה תוך 7 דקות. בוא נראה אם אני אצליח מפה יותר, נראה לי קשה. כן, ככה אתם חייבים לראות אותי. אוי. אני לא מכחיש. רק אני קובע פה. אני עושה דברים כאלה ביום יום. אני אוכל כאלה לארוחת בוקר. מה צריך לעשות? אוקיי. פרקו, 2 תודות. תביא כלום. אם אני אצליח את זה פחות מ10 דקות. ירוק. אין, זה קל. מה זה? למה לחצתי? למה? קום! אופס, שכחתי שזה בכלל ירוק. ירוק, אדום, ירוק. קום כבר. ירוק. מה זה? אדום וירוק. הנה, הייתי צריך לבדוק את זה. חשבתי, אני אנסה את זה. לחוץ את זה. למה להפריע לי? כמה זמן כבר ההקלטה? על 2 דקות? זה בקושי במה שאני מצליח בכללי. אין פה מי שאני אליב כמו ליאם. לא יודע מה. לא יודע מי זה. ליאם קלף. אין מי שאני עושה איתו את הסרטונים הגרוע הזה. ניסיתי לעשות איתו הרבה סרטונים, אבל כל שנייה יש שם קאט. ולחכות לו. קאט בשבילכם? אתם חושבים שזה... בטח הוא טוב כמוך, הוא יעשה את זה ב2 שניות. פום! אפשר. אין, אפילו את הראשון הכי קל בעולם הוא לא יצליח. לא כאילו אני טוב, אבל זה בגלל שאני לא במחשב. אין לי דרך אוי, זה לא מה שהייתי אמור לעשות. אוקיי, מה עושים? הבנתי, קדימה, דליל, מהר, דליל. לא מחליק, רוץ. למה אני קופץ? בוא נוודא שזה שלב כזה. דרך אגב, תנו לייק לסרטון הזה, אתגר 5 שניות, תנו לייק וסאב לסרטון הזה, ולסרטון שלי, מפת הרובוט. טכנית מגיע לו. הוא חבר שלי, וזה... לא ליאם קולף תעשו אני שם לענק. לליאם... אתם תכתבו ליאמי באנגלית, זה ימצא לכם. כמה? 4 דקות מהיר. מה לא נגעתי בזה? ראיתם כולכם שלא נגעתי בזה. אל תדבר אליי.
מצא אחד לקפוץ מעל זה? אוי שיט. לא. אקזיט. מה? חשבתי שזה פועל אם אני שמאל. יואו, כל הזמן מנסים למכור לי. אני במוד הגליל. הבנתי! איזה כלבים הם. אמן אמן. הגעתי נכון. אוי לא, מבוך. קראת שאני אסיים את המבוך הזה כי בטח הוא... האמת חשבתי שזה ארוך אבל אפילו זה היה סתם שתשני. תלם! אני אוכל מסכנים כמוכם לארוחת בוקר. אל תגידו לי עוד מזה. למה אי אפשר לרוץ? במחשב אפשר לרוץ. לא יודע באיזה משחק, אם אפשר במשחק הזה, אבל אפשר. לא, למה אני שומע מפוטה? פיצוצים באים מכאן. למה? נו. נו! יש. לא, כמה זמן זה כבר? כנראה שאני לא אשבור שיא של מישהו. או ש... נראה לי אני מצליח. תאכל אותי. נו מה, יש לך בעיות עיכול? וואי! הייתי צריך לקפוץ? אני חשבתי שזה סתם הגליצ'ה. זה לשון. זה לא לשון. איך אני אצליח את זה? נראה לכם אפשרי? זה לא אפשרי. אין מה לעשות, אני פשוט מצאתי מפה ראשונה שאני יודע שלא עשיתי אותה, בחרתי. זה היה מאוד קשה, עשיתי המון מפות. עכשיו, מוד דליל, סופר דליל, 4,000! ידעתי שהשיטה הזאת פועלת. טוב, אני מכבה את סופר דליל כי זה לוקח ממני המון אנרגיה. פשוט עבדתי עליכם. סתם. להפעיל את סופר דליל זה תמיד עובד. סופר דליל פלוס... זה סופר דליל 4,000. הגעתי. אני יודע שיצאתי. כמה? בדיוק 9. בום. מדהים. אני אקח את הצבעוני. יאללה ביי.